שלום, אני אילן ברק. קורא לכם לפעמים שאתם שומעים הרצאה או קוראים ספר על שינוי, אתם יוצאים להתרוממות רוח, תחושת אקסטזה, יודעים שזהו זה, עכשיו אתם הולכים לייצר שינוי, אבל תוך זמן קצר מגלים שבעצם שום דבר לא קורה. המובינג היא שיטה שאני פיתחתי, אשר כשמה כן היא. משלבת את המילה מובי, סרט, עם הפועל to move, לזוז, להתקדם. זו שיטה שמאפשרת יצירת התקדמות, שינוי והצלחה, תוך שימוש באמצעים קולנועיים. ממחקרים רבים עולה שהמדיום הקולנועי הוא המדיום בעל ההשפעה הגדולה ביותר על המוח האנושי. אני עושה שימוש במדיום הזה במספר רבדים. ברובד האחד, אותם עקרונות כגון משחק או בימוי שמאפשרים יצירת סרט קולנוע מצליח, הם גם העקרונות שיובילו אותנו להצלחה בחיים. וברובד האחר, הקולנוע מציע עולם מולו של סרטים שיכולים להעניק לנו השראה להתנהגויות שאנחנו רוצים לאמץ או לשלול. שיטת המובינג תלמד אתכם לא רק לזהות את השינוי הנדרש, אלא גם את הקשיים והמגבלות בדרך להשגתו. אני יכול לומר בביטחון שמי שיאמץ את עקרונות השיטה סולל לעצמו דרך קלה ליצירת שינוי והצלחה. אחד היתרונות הבולטים בשיטה היא שעקרונותיה ברורים ופשוטים לזכירה, ומכך נוכל ליישם את הדברים בצורה הרבה יותר טובה. השיטה מתאימה לכל אחד שרוצה לבצע שינוי. זה יכול להיות שיפור של הישגים או ביצועים בעבודה או בבית. זה יכול להיות שינוי מנהג כמו להפסיק לעשן או לחיות בריא יותר. ובעצם כל שינוי שאתם מחליטים עליו. שיטת המובינג היא שיטה שמשפיעה לא רק על ההיגיון, אלא גם על הרגש. היא יוצרת הזדהות ולכן גם פשוטה להבנה וזכירה מאוד.